חיפה אמורה לחזור למקום השלישי, ראשון לציון, ראשון עדיין בלא נקודות. קולמן מזהה את הנתיב לטבעת ועושה את הנקודות. אני יכול להגיד לך שהחבר'ה בדנמרק מוריד כדור לרצפה, הולך טוסון סל בעבירה וזה ילך לרייט עכשיו, בום! ראינו עכשיו מהלך גרייץ, מטר אחרי הקשת, זה הולך טוב, קלעי מצוין מהטווחים האלה, גרייבס, פלמר עוד מעט יעלה לשחק אצל שיבק, ליונס. חייפה הייתה עוד עבירה לתת פה. פלמר פנוי, פלמר מעיף, פלמר מדייק. מה אפשר לעשות בשתי שניות וארבע עשיריות. ורגס, כל המגרש, כן! ורגס קובר את זה משלושת רבעי מגרש. כמו משחק הנפל של חיפה ביד אליהו. הנה איקרסון עכשיו, מסתובב, מניח. מתשע. זה עדיין מובילה, לא? כבר כן, אבל בנקודה בלבד, והנה היא כבר לא מובילה. בלייזר הגיע, הרי שוססת כמו ורגס. יאנגר, יש לו. בן שימול, טוב. שלשון, לוחות המשחק. ליונס, לוקח את קולמן, איזה שחקן. חיפה. עכשיו נשמע את רוי גרצמן. אוקיי, אז בראשון לציון רוצים להפעיל את דריל מונרו יותר. ראיתם את הדבר הזה? דוסון, גם הוא לא ממש קיים היום. ליונס לוקח וגם מדייק. דיברנו על המצ'אפ בתחילת. ורגס מזהה את הנתיב לטבעת. כמה הוא חזק. גרגורי ורגס. איקרסון. למה אתה מוסר? שוברביץ', יש לו. מול כמה קבוצה הזאת גם יכולה להפסיד. די ברטולומאו צולף אותה. ושימו לב, שימו לב. חיפה ביתרון. ליונס. חשב על זה, ויתר, לוקח עכשיו. יש לו. הוא לא זרק. היה לפחות מקבל עונשין, זה הפאו. ורגס, חמש להתקפה, יש כאן עבירה. למה שעשה לא יחשב? יחשב. עם כל הכוח, רייט מתקן. הרכב הזה. הנה, אליום, בבקשה, קיבלת. ורגס. הידר המיידר אולי לשבת שנראה משהו? הוא לא נמוך. ורגס לוקח מקילומטר, הוא מדייק, סל גדול. דוסון. וואו. מה זה נכנס, אבל זו זריקה לא טובה. תקפה קריטית לחיפה, יכולה לעשות כאן מיני בריחה במושגים של המשחק הזה. רוז'ו! יואו! רנה רוז'ו, לך תספר לו שהוא לא קלעי מבחוץ. ליונס חוזר לפרקט עכשיו, בואו נראה את פלמר. בום! קווין פלמר, מפסק הזמן, עובר את האמצע. עולה לשלשה בן שימון, קצר מדי, ריבאונד גרייבס, חיפה תנצח. אין עבירה, וזהו זה, ניצחון גדול למכבי חיפה בבית מכבי. ראשון לציון עם הפסד רביעי ברציפות, וזה קורה הישר מהחזרה מאירופה. גם אריק שיבק בהופעת הבכורה שלו לא מצליח להשיג את הניצחון.